אני אגור כאן בשבועיים הבאות. וואו, זה כל כך ישן! נראה לי שזה... יש בור עוד מעט, זה נראה רע. היא מלא, היא כל כך יפה, וזה כל כך יפה. צבע לבן נהדר. אני באתי, אני רוצה... להיות כאן. וואו, באמת, זה כל כך קשה וזה כל כך גדול, איזה סיוט. לא, אני לא רוצה לחיות בתנאים כאלה. אני צריכה להמציא משהו, יש לי רעיון. קייט, מה את יושבת כאן? בבקשה, לכי אליי. את רוצה לקבל 100 דולרים? אז אני רוצה לקחת את המיטה שלך. קדימה. נהדר, תשבי כאן. או, מישהו בא אליי. נראה לי שאני צריכה לבדוק. או, בבקשה, שלום, שלום. שלום, אנחנו הבאנו את מה שאת רצית. איזה יפי, תודה רבה. הנה הפרס שלך. מה זה? למה את הבאת את זה לכאן? זה לא רק קופסה, יש כאן כלי עבודה, אז יש כאן כל מה שאני צריכה. הנה, נעשה עכשיו הכל. מה את עושה, קייט? את בסדר? כן, אני בסדר, אבל זה נפל אליי. או לא, זה לא עובד ככה. הכל בגללך, לא בגלל הקופסה. אז עכשיו את תדעי מה אני אעשה. קדימה, מתחילים לעשות קסם. עוד מעט את תדעי מה אני עושה כאן. אני אעשה יצירת מופת אמיתי. קודם כל אני עושה בסיס, זה אמור להיות חזק. וואו, נראה לי שאת עושה את זה בצורה טובה. כן, אני יודעת. גם אני רוצה משהו יפה. אני צריכה לעשות את המיטה יפה. אני באה, קדימה, בבקשה, תעשו משהו עם המיטה שלי. שלום, תגידי לנו לאן צריך לשים את המיטה שלך. מה? את קנית את המיטה מוכנה? זה לא הוגן. למה זה לא הוגן? אני יכולה לבזבז את הכסף שלי כמו שאני רוצה. צירי, זה כל כך נוח ויפה. וזה לא הכל. קדימה, אנחנו שמים את זה לכאן ומוסיפים וילון. נראה לי שזה מושלם. כמעט שכחנו, אנחנו צריכים להוסיף אור. כן, ככה יותר טוב. בבקשה, תסגרי את הפה שלך, קייט. הנה, המיטה שלי מושלמת. באמת? אני צריכה לעשות את המיטה שלי יותר יפה. מה אני יכולה להביא? אין לי רעיון. אני צריכה להמציא משהו. יודעת. אוקיי, הגיע הזמן לקחת את הווילונות האלה. וגם אני יכולה לקחת את זה. טוב, זהו. יופי! ועכשיו אני יכולה לקשט את המיטה שלי ולעשות ממנה משהו נחמד ונוח. מה את זוממת לעשות, קייט? זה לא קשור אלייך. אני יודעת מה אפשר לעשות כאן. אז אני יכולה לקחת את זה, מכשיר מצוין, וזה עובד נהדר. אז סוף סוף אני מקבלת מיטה יפה. כן, באמת, זה נראה טוב יותר ממה שזה היה. זהו, כמעט סיימתי, אף אחד לא יכול לעצור אותי. נו, קייט, תפסיקי, נראה לי שזה יותר מדי. אקזם! לא, אני בסדר. הייתי צריכה לשבור את זה כדי לקבל משהו יפה. נכון? יפה. הנה, תראי מה אני עשיתי, מיטה אמיתית. נו, באמת, מיטה זה לא? אז אני יכולה להמציא משהו יותר יפה. עוד נראה. אני צריכה להראות לקייט מה אני יכולה לעשות. או שהיא חושבת שהיא הכי טובה. אני יודעת. הגיע הזמן להזמנה. סוף סוף זה בא. לאן את הולכת? שלום, אספקה שלי. בבקשה לבוא איתי. כן, בטח אני אשים את הקופסה לכאן ועוזב. הנה, יש כאן רמקול. וזה רמקול הכי הטוב שאני ראיתי אי פעם. וכדור דיסקה בשבילך. ביי ביי. הגיע הזמן לבקש מחברות שלי לבוא, ואז אנחנו יכולות לבדוק מה לעשות. שלום, חברות שלי. אז, קייט, סליחה, את לא כאן. נו, באמת, אני לא מוזמנת? בסדר, לא אכפת לי. בנות, הגיע הזמן למוזיקה ואור ביחד. נעשה דיסקוטקה. מסיבה אמיתית. בסדר, אני אעשה דיסקוטקה יותר יפה. מסיבה שלי תהיה הכי טובה. וזאת תהיה מסיבת צאצאים. הנה, באו אליי. אז
תהיה לנו מסיבת תה. הנה, אתם כל כך חמודים. אתם רוצים תה? בבקשה, תתכבדו, זה כל כך טעים וכל כך רחני. אה, באמת, קייט עשתה מסיבה משלה? אני צריכה לעשות משהו עם זה. הנה, רמקול שלי יכול לעבוד יותר חזק. זה באמת יותר חזק? אוקיי, אני יודעת מה לעשות. באו אליי, בבקשה, אני מחכה. שלום! למה את ביקשת ממני לבוא? בוא אליי, הנה, צירה, יש כאן רעש והוא חזק מדי. אני רואה שלמישהו יש מסיבה. היי! בנות, הכל בסדר. אנחנו יכולים לפתור את הבעיה. מה אתה חושב על הכסף? אני אוהב את הרעיון שלך. זהו, נגמר הסיפור. הנה, את לא יכולה להפריע לי, קייט. סיוט. סליחה, אני צריך לעזוב. אוקיי, יש לי רעיון אחר לגמרי. אני יכולה לעשות מסיבה יותר טובה. אז, חבר'ה, הנה, עכשיו אנחנו נעשה כדור דיסקו, ואני אעשה את זה מדיסקים וגם ממספריים. תראו, אנחנו כבר קיבלנו את הערובים שאנחנו צריכים, ועכשיו אנחנו צריכים להדביק את הריבועים האלה לכדור דיסקו. Awesome! יופי! מתחילים להדביק. עכשיו אנחנו סיימנו עם היצירת מופת שלנו, זהו, אספנו את זה, והגיע הזמן גם להוסיף עוד כמה דיסקים כדי לקשט את הקיר שלנו. עכשיו אנחנו נעשה מסיבה אמיתית, מוסיפים מוזיקה וזהו. בשביל זה יש לי טלפון. או, מגניב, יש עוד מסיבה אחת. אז כאן יותר מעניין, בבקשה תתכבדו. וואו, באמת משמם לי לשבת כאן. אז נראה לי שאין לי טלפון חדש. בסדר. אני יודעת מה לעשות. אני יכולה לעשות אור. להוסיף קצת לכאן. אוקיי, זה מה שחשבתי. אז אני יכולה לשים הכל לכאן ולבדוק אם כל זה עובד. כן, הכל אמור לעבוד. אז הגיע הזמן להמציא איך אפשר לשים הכל ביחד. אוקיי, אני לא צריכה קופסה יותר, אבל אני צריכה חוט, ואני יודעת איפה אפשר לקחת את זה. העיקר שיתפסו אותי. או, איפה מספריים? נכון, אני צריכה לקבל חוט. יופי, זה מה שאני צריכה. אני חוזרת למיטה שלי. עכשיו אני יכולה לעשות מנורה יפה. כן, כמו שחשבתי. או, יפה מאוד. אז עכשיו אני יכולה לתלות את זה כאן. וואו, מאיפה לקייט יש מנורה כל כך יפה? בסדר, לא אכפת לי. עכשיו אני יכולה להמציא משהו יותר מעניין. קדימה, באו אליי. אז אנחנו הבאנו את מה שביקשת. יש כאן המנורות הכי טובות בעולם. ועכשיו אנחנו הולכים לתלות את זה בעתידי. וואו, זה נראה כל כך יפה. כן, הגיע הזמן להדביק אותם, ואפשר ליהנות. יופי, מה את חושבת על זה? תודה רבה, זה מה שאני רציתי. כן, תתכבדי. סוף סוף אני יכולה לנוח קצת. אני לוקחת את הקוקטייל והולכת לשכב במיטה שלי. או לא, אני נופלת! או זה! זה על המיטה שלי! או לא, הכל באש, תעזרו לי! יש לנו אש! מה? מה אנחנו יכולות לעשות? יש רעיון אחד. הנה, הגיע הזמן לכבות את האש. אני יכולה לכבות אותו. זהו, נגמר הסיפור. תודה רבה, תודה. את עזרת לי. הכל בסדר. אם אתה רוצה לעשות משהו עם המיטה שלך, אתה יודע מה לעשות. אז אתה יכול להשתמש בציפים של הגיבורים שלנו.